יוצאים לדרך השופטים שלנו, גילי כהן, צחי אבדלי ומאיר פורטל. כהן מקפיץ את הכדור הראשון, רייט מול צ'וברביץ' ורייט מוסר את הכדור הזה לחנן קולמן. עכשיו רייט הולך עד הסוף מול צ'וברביץ', פאול פסל, ג'וליאן רייט. איזה רכש זה להרצליה, מאז שהוא הגיע, מספרים נפלאים. שים לב למלחמה פה, שימו לב למלחמה, סלבי כמעט הוא לוקח את הכדור. כדור נימה לצ'וברביץ', יופי של זיהוי של יבזורי שם. עם הפייבו. יבזורי, עולה לשלשה, יש לו אותה. מתחיל את המשחק הזה. יבזורי, בצד השני. וואו, איזה צ'קה. רשת. סלבי יוצא. עם רייט, יופי של כדור. וואו, איזה יופי. איזה מהלך ענק של הרצליה. סלבי עם הדן. רייט עם האסיסט הנפלא. וואו. בלייזר עם עוד החטאה משלוש, אבל שוב זהו ג'וליאן רייט, שולט ברחבות. יבזורי. לא קלה מאז השלוש שלשות שלו ברבע הראשון. רוז'ו. וושינגטון עושה לו מטר, רוז'ו זורק, רוז'ו קולע. סלבי. גרייבס עליו. סלבי, עולה. שם את זה. ג'וס סלבי, איזו קליעה יש לו. רוט, רוט, מאבד את הכדור לוושינגטון וג'וליאן רייט. איזה טירוף כאן בהרצליה. שואו טיים. אריאלי שנכנס לראשונה לקראת סיום הרבע, יבזורי אולי הוא לשלוש, יש לו. יבזורי היה ברבע השלישי כל כך עצבני, שהוא אפילו בעט בעמדה שלנו, ואת זה אנחנו לא רואים הרבה מדגן יבזורי. נגיד את זה ככה, 12-4 ברבע הרביעי. יש כאן עבירה, האם יש סל גם של זליקוביץ'? כן. בוא נראה, גילי כהן נותן את הסל, כן, כן נותן כן. את הסל, זליקוביץ' הוא הבחור. זליקוביץ' גם שומר על יבזורי, יש לו הרבה מאוד עבודה. עכשיו יבזורי, עוצר, יש שלוש, שם אותה! שיואו! של ג'וליאן רייט. עבור לתחרות האולסטאר, וואו. לא פעם ראשונה העונה שהוא עושה את זה. זליקוביץ' המשחק אולי הכי טוב של העונה עם 17, והנה בלייזר עכשיו רץ קדימה, בלייזר! פאול וסל, סוף הסיפור, 87-72, סלבי עם הקהל, חוגג, יופי של משחק של ג'וס סלבי, יופי של משחק של הרצליה. סלבי עם הקהל. משחק שני, העונה, גם המשחק הקודם, הסתיים ב-16 נקודות יתרון להרצליה על חיפה, וגם זה, הרצליה חולפת על פני חיפה בטבלה, והופ הופ היא בפלייאוף העליון, ואחרי הניצחון של נהריה, אולי גם עליה צריך לדבר כמועמדת לפלייאוף העליון. לגמרי, תשמע, ניצחון כל כך חשוב, וזאת לא היינו צפורים בפחים.